למה אנשים כל הזמן יש להם סערות רוח, וכל הזמן יש להם לחצים וכל מיני, מסכנה נשמה אומללה. הבן אדם אפילו לא מבין שהוא מייסר אותה, הוא מצער אותה, הוא לא נותן לה מזון רוחני. כמו שהגוף חייב מזון גשמי לאכול ולשתות, גם הנשמה צריכה את המזון שלה. כשהיא לא מקבלת, היא מפרפרת בפנים. ואז אדם לא מוצא מנוח, והוא לא מבין מה לא טוב, יש לי זה ויש לי זה ויש לי זה. למה אני לא מרוצה? למה? אבל אם הוא זוכה לחזור בתשובה, פתאום הוא רואה שיש שלווה, יש מנוחה, הוא נרגע, פחות להוט אחרי העולם הזה, ואז יש לנו אורח, אוי אוי אוי, אורח בורח. בקיצור, גם הנפש לא תמלא. הנפש, כמה שתיתן לה, היא לא תסבע. עוד ועוד, זה לא כמו גוף, לגוף יש גבול. אתה אוכל הרבה, כמה שניצלים, אתה יכול 2, 3, 4, 5, 20, אתה יכול, אתה לא יכול. הגוף לא יכול, זהו, יש לו הגבלה. אבל הנפש לא תמלא. תראו, אנחנו כבר כמה שנים פה, ולומדים כל פעם עוד ועוד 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 ועוד, לא התחלנו כמו שאומרים, והנפש לא תמלא. אתה יכול למלא עוד ועוד ועוד ועוד, ותלמד כל החיים ועוד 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 ועוד. כי הנפש היא נצחית, היא לא מוגבלת. הגוף הוא מוגבל, בהפוך. כמה שתאכל יותר, תגרע ממנו. הוא יהיה חולה, הוא יצטמק בסוף. תראו, אכל, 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 בסוף כל האנשים מתכופפים ומקומטים וזה וזה וזה, ואופ, מנופלים. אז רבה, אם הוא אכל, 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 צריך לגדול, להתפתח כל הזמן. להיות מגדל בבל, לא? לא, בדיוק הפוך. אוכלים מעט, מאריכים ימים. אוכלים הרבה, מתים בקוצר ימים. אז רואים שהגוף מוגבל. אבל השקיע בו. בסוף תראו מה נהיה מהבן אדם. כלום, זורקים אותו שם בחפירה, מכסים והולכים. של מה להשקיע? תשקיע בנשמה שהיא נצחית, ואז תעלה עם כל הדעת שזכית לקנות. וכך היו השגות שלך בבורא יתברך, בעטרותיהם בראשיהם.